שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נלמד כפל מטריצות. אם עד עכשיו כל הפעולות שעשינו היו איבר איבר בהתאמה, בכפל מטריצות זה לא יעבוד לנו. לכפול איבר איבר בהתאמה ממש לא יטיב לצרכים שלנו. לכן ההגדרה עומדת להיות קצת אחרת. בואו נראה איך זה עובד. בהינתן שתי מטריצות A ו-B, אנחנו נרצה להגדיר את המכפלה A כפול B. אנחנו נעשה את זה בשני שלבים. בשלב הראשון אני אספר לכם למה אני מתכוונת כשאני אומרת בואו נכפול שורה בעמודה. כי אחר כך אני אגיד את זה הרבה, שורה עם עמודה, שורה עם עמודה. אני רוצה שתבינו למה אני מתכוונת. אז בואו נגדיר כפל של שורה בעמודה. אז יש לי a, שורה של a, עם p איברים. b גל, j, עמודה של b, גם היא עם p איברים. אנחנו נגדיר. שורה AI כפול B גל J. יש לכם פה שורה עם P איברים, ויש לכם פה עמודה עם P איברים. איך אנחנו נגדיר את המכפלה של השורה ה-I עם העמודה ה-J? אנחנו עכשיו באמת נכפול איבר-איבר בהתאמה. הראשון עם הראשון, השני עם השני, השלישי עם השלישי. אבל, את כל המכפלות האלה אנחנו גם נחבר. הנה איך זה נראה. A1-B1 ועוד A2-B2 ועוד A3-B3 ועוד, ועוד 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 A, P, B, P. כפלנו איבר-איבר בהתאמה ואת כל זה חיברנו. איך אנחנו מסמנים את כל זה? האות סיגמה אומרת לי לסכם, לסכום. יש לי אינדקס רץ מ-1 עד P. והרעיון אומר ככה, כש-K שווה 1 תציבי, מה את מקבלת? A1 כפול B1. לפני שמציבים את ה-K הבא, שימי סימן חיבור. זו הפקודה שסיגמא נותנת לי. לכן, אני מציבה K שווה 1, אני מקבלת A1 כפול B1. לפני שאני אציב K שווה 2, אני שמה סימן חיבור, אני אקבל את זה. עכשיו תציבי K שווה 2, מה אני אקבל? A2 ו-B2. לפני שתציבי K שווה 3, מה את עושה? שמה סימן פלוס, ורק אז מציבה k שווה 3. וככה אני ממשיכה וממשיכה, עד מתי? עד ש-k יהיה שווה ל-p. כש-k יהיה שווה ל-p, נקבל a,p ועוד b,p, ושם זה ייגמר. הסימן סיגמה מקצר לנו את החיבור. נפלא. כופלים איבר איבר בהתאמה ומחברים. מה יוצא בסוף? אם אני אומרת לכם שכפלתי שורה עם עמודה, מה קיבלתי בסוף? מספר. זה כפול זה ועוד זה כפול זה, מחברים הכל, מה יוצא בסוף? מספר בודד אחד. בשלב השני, אנחנו רוצים להגדיר כפל מטריצות. איך אנחנו נעשה את זה? הרעיון יהיה ככה. אנחנו נכפול כל שורה i של a עם כל עמודה j של b. לא לשכוח ששורה כפול עמודה נותן מספר. את המספר הזה שיופיע לנו, אנחנו נמקם אותו במקום ה-IJ במטריצת התוצאה. כלומר, כשאני ארצה לכפול את A עם B, כשאני אכפול שורה 3 של A עם עמודה 7 של B, מה קיבלתי? מספר שאותו אני אמקם בשורה במקום 3-7 בתוצאה. כשאני אכפול שורה 5 עם עמודה 2, מה קיבלתי? מספר. איפה ממקמים אותו? 5-2. שורה 5 עמודה 2. מאוד קל לזכור, כופלים שורה i עם עמודה j, מקבלים איבר שמיקומו ij. כדי לממש את זה, אני חייבת שאורך השורה של a יהיה שווה לאורך העמודה של b. אם ב-a יש לי p איברים בשורה, ב-b יש לי p איברים בעמודה. אחרת, לא תהיה לי התאמה, לא יהיה לכל איבר ב-a בן זוג. ב-B כדי לכפול ולחבר. לכן, אם אני רוצה את אורך השורה של A, איך נקבע אורך השורה של A? לפי מספר העמודות. ואורך השורה, העמודה של B לפי מה נקבע? לפי מספר השורות. ולכן אנחנו נדרוש שמספר עמודות A יהיה שווה למספר שורות B. קצת קשה לזכור את זה. עוד מעט אני אראה לכם איך אנחנו זוכרים את זה. עכשיו, מספר השורות בתוצאה זה מספר השורות של A. למה? כי תחשבו לרגע שב-A יש לי שמונה שורות. לכן השורה הכי גדולה שאני יכולה לבחור כדי לכפול עם עמודות B זה שורה שמונה. וכמה עמודות תהיה לתוצאה? זה נקבע לפי מספר העמודות של B. כי אם ב-A יש שמונה שורות וב-B יש תשע עמודות, המספר הכי גדול שאני יכולה לקחת זה שורה שמונה עם עמודה תשע. מי זה האיבר הזה? במקום ה-8, 9. זוכרים, האיבר האחרון רומז לנו על סדר המטריצה, 8 על 9. תכף נראה את זה בהגדרה הרשמית. בואו נראה רגע סכמה של הדבר הזה. אני כופלת שורה i במטריצה a עם עמודה j במטריצה b. בואו נראה איך זה נראה. הנה a, מטריצה גדולה שיהיה לנו מקום לכתוב, והנה b, עוד מטריצה גדולה. שורה i של a נמצאת כאן. הנה האיברים שלה. A1, A2 וכן הלאה. אינדקס השורה ואינדקס העמודה I1, I2, עד השורה האחרונה אמרנו שיש לנו P איברים, לכן זה IP. עכשיו הבא עמודה J של B. היא נמצאת לצורך העניין כאן. מי הם האיברים שם? שורה ראשונה עמודה J, שורה שנייה עמודה J, שורה שלישית עמודה J. לכן האינדקסים זה 1J, 2J עד Pj. איך אני יודעת שזה P? אמרנו, חייב להיות אותו מספר איברים. אם פה יש לי P איברים, גם פה יש לי P איברים. ולכן אנחנו מסיימים ב-Pj. שימו לב ש-P הזה הוא מספר השורות, וה-P הזה הוא מספר העמודות. מספר עמודות A כדי לדלג על השורה אנחנו עוברים מעמודה לעמודה, כדי לדלג על עמודה אנחנו עוברים משורה לשורה, לכן מספר עמודות A צריך להיות שווה למספר שורות B. אם A M על P, B צריכה להיות P על N. אתם רואים? P נמצא כאן ולידו ה-P שנמצא כאן. עכשיו אנחנו כופלים, זוכרים איך כופלים? איבר, איבר בהתאמה. ai 1 עם B1J, ai 2 עם B2J, כופלים בהתאמה ומסכמים, מקבלים את האיבר במקום ה-IJ. למה IJ? כי בחרנו שורה I עם עמודה J. השורה האחרונה שאני מסוגלת לבחור ב-A זו שורה M. יש לי M שורות ב-A, לכן זו השורה הכי גדולה שאני בוחרת. לעומת זאת ב-B, העמודה הכי רחוקה היא עמודה N, היא נמצאת פה למטה, הנה עמודה N. לכן, מהו האינדקס הכי גדול שאני מקבלת? M, N. האינדקסים הכי גדולים שאפשר לקבל הם M ו-N. האינדקסים הכי גדולים מצביעים על סדר התוצאה, לכן התוצאה היא מטריצה מסדר M על N. מאיפה M מגיע? מספר שורות A. מאיפה N מגיע? מספר עמודות B. זה ההכנה שאנחנו צריכים להבין כדי לגשת להגדרה הרשמית של כפל מטריצות. אנחנו נעשה הגדרה רשמית ואחרי זה נתאמן בדוגמה אחת או שתיים. A מטריצה, תהי A מטריצה מסדר M על P ו-B מטריצה מסדר P על N. M על P, P על N. אז מטריצת המכפלה A,B, שוב כופלים מטריצות, תמיד נקבל מטריצה. מטריצת המכפלה AB היא מטריצה מסדר M על N לפי שורות A ועמודות B המוגדרת על ידי, הנה אני מגדירה לכם. איך אני אגדיר? אני אספר לכם מי יושב במטריצה AB במקום ה-IJ. אז AB במקום ה-IJ למה זה שווה? כמו שאמרנו ai 1 b 1 j ai 2 b 2 j וכן הלאה עד AIP-BP-J. למה IP? כי P זה עמודה האחרונה של A. למה PJ? כי P זה השורה האחרונה של B. איך את כל זה אנחנו כותבים בקיצור? באמצעות סיגמה. שימו לב, ה-I ב-A וה-J ב-B כל הזמן אותו דבר, והם זהים ל-I ו-J שכתובים לי פה בחוץ. מי משתנה? מי הוא האינדקס הרץ? הנה, האינדקס השני ב-A והראשון ב-B, והם זהים 1, 1, 2, 2, 3, 3 וכן הלאה. איך את כל זה כותבים באמצעות סיגמה? יש לי אינדקס רץ מ-1 עד P. ב-a האינדקס הראשון תמיד i, השני הוא k, ב-b האינדקס הראשון הוא k הרץ, והאינדקס השני הוא j. מאיפה j מגיע? מבחוץ. מאיפה i מגיע? מבחוץ. אני מציעה לכם לשנן את השיר הבא: a, i, k, b, k, j. a, i, k, b, k, j. אם תמצאו לחן יותר יפה משלי, אתם מוזמנים לשלוח לי. מומלץ לבצע כס מטריצות לפי השלבים הבאים. בואו נסכם את השלבים כדי שנוכל באמת לגשת ולראות דוגמה. דבר ראשון, אנחנו קובעים האם המכפלה מוגדרת. אי אפשר לקחת סתם שתי מטריצות ולהחליט בואו נכפול. בחיבור זה מאוד קל, אותו סדר, מאוד מהר אפשר לראות אם הם מאותו סדר או לא. וכפל מטריצות צריך להיזהר, יש לי אינדקס מפה, אינדקס אחר משם, זה קצת מבלבל. לכן דבר ראשון, בואו נקבע האם אפשר בכלל לכפול. אם אתם שואלים אותי איך עושים את זה, מאוד פשוט. רושמים את המטריצות אחת ליד השנייה, A7 על 5 כפול B5 על 10. עכשיו שהן עומדות זו ליד זו, אנחנו בודקים את שני האינדקסים שנמצאים זה ליד זה, 5 מכאן ו-5 מכאן, ואני שואלת את עצמי, האם הם שווים? כן, אוקיי, אפשר לכפול. אם היה לי מטריצה A7 על 5 ו-B7 על 10, הייתי אומרת לעצמי, רגע, שני האינדקסים הצמודים זה 5 ו-7, הם לא שווים, אי אפשר לכפול, אין טעם בכלל לטרוח. זהו, לקחנו מטריצה שאנחנו יודעים שאפשר לכפול. בשלב הבא, אנחנו קובעים את סדר התוצאה, שלא יהיו לנו הפתעות, אנחנו נחליט מה צריכה לצאת התוצאה. בואו נסתכל במקרה שלנו. A7 על 5, B5 על 10, סיכמנו שאפשר לכפול. ניקח את המטריצה, ועכשיו נקבע מה יהיה סדר התוצאה. מה סדר התוצאה? בדיוק שני האינדקסים שעוד לא השתמשנו בהם, 7 ו-10. לכן התוצאה היא מטריצה C מסדר 7 על 10. זהו. קבענו שאפשר לכפול? קבענו את סדר התוצאה? אפשר לגשת בפועל לביצוע החשבונות. רק בשלב שלישי אנחנו באמת מבצעים את החשבונות. בואו נראה דוגמה. יש לי, ש... תכף יופיעו לי פה שלוש מטריצות A, B ו-D, ואנחנו רוצים לחשב אם ניתן את המכפלות DB ו-AB. בואו נבדוק. הנה המטריצות שלי. הנה A, מטריצה מסדר 2 על 2, הנה B, מטריצה מסדר 3 על 2, והנה D, מטריצה מסדר 3 על 3. אז בואו נראה פתרון לשאלה שלנו. האם אפשר לחשב את המכפלה A, B? אני רוצה לחשב את A עם B. מה הדבר הראשון שאני עושה? בודקת את סדר התוצאה. אם הכפל מוגדר, סליחה. סדר התוצאה זה רק אם תהיה לי תוצאה. A, 2 על 2, B, 3 על 2. שני האינדקסים הסמוכים 3 ו-2 לא שווים. מסקנה? אי אפשר לחשב את המכפלה. היא לא מוגדרת. אנחנו אומרים, היא לא מוגדרת, אי אפשר לחשב. נהוג להגיד לא מוגדרת, למה? אולי מחר מישהו יקום בבוקר ויספר לי איך כופלים אותם. נכון לרגע זה, אף אחד לא הגדיר בשבילי לכפול, לכן מבחינתי המכפלה לא מוגדרת. הלאה, עכשיו נבוא ל-db, היא כן מוגדרת, למה? אם אתם זוכרים, d הייתה 3 על 3 ו-b 3 על 2. שני האינדקסים הסמוכים שווים, אפשר לכפול. אבל רגע, לא ניגשים לכפול לפני שקובעים את סדר התוצאה. מה יוצא סדר התוצאה? שני הקיצוניים, שלוש על שתיים. לכן התוצאה תהיה מטריצה מסדר שלוש על שתיים. זה אומר שאני מצפה לקבל מלבן בצורה של דלת ולא בצורה של שולחן. בואו ניגש להכפלה. עכשיו צריך לחשב את האיברים עצמם. אם תשאלו למה השארתי כל כך הרבה מקום, והנה שולחן ולא דלת, אז זה בשביל שאני אוכל להראות לכם את כל החשבון. אבל התוצאה הסופית תהיה רשומה כאן. ואם אתם רואים, יש לי שלוש שורות, שתי עמודות. לכן זה מלבן שהוא יותר דלת מאשר שולחן. אז איך אני עושה את הכפל? אני רוצה לדעת מי יושב במקום האחד-אחד. את רוצה מקום אחד-אחד, שורה ראשונה, עמודה ראשונה. ומה אני עושה בשביל לכפול? כופלת איבר איבר בהתאמה ומסכמת. אם תשאלו אותי, בשביל לכפול מטריצות צריך לדעת רק דבר אחד. טוב, זה לא לדעת, לדעת צריך לדעת חשבון. אבל אנחנו צריכים רק תכונה אחת, קורדינציה. מה הקשר לקורדינציה? בואו תראו את האצבעות שלי, איך הן נעות. שימו לב, יד אחת למעלה למטה, היד השנייה ימינה שמאלה. זה כל מה שצריך, יש לכם קורדינציה, אין שום בעיה לכפול מטריצות. זזים איבר איבר בהתאמה וכופלים. 1 כפול 1 ועוד 4 כפול 1 ועוד 6 כפול 1. 1 כפול 1, 4, 1, 6, 1, מסכמים הכל. מה יוצא? 11. הנה זה בא עוד פעם, אני רוצה עכשיו את האיבר שיושב כאן. מי יושב כאן? זה המקום ה-1, 2. איך מקבלים אותו? שורה ראשונה, עמודה 2. אין מקום לטעויות פה. ניגשת לשורה הראשונה, עמודה שנייה, 1 כפול 2 ועוד 4 כפול 4 ועוד 6 כפול 3. בואו נכתוב את זה, כי אפשר לזכור בעל פה, 2 ועוד 16 ועוד 18. מה יוצא בסוף? 36. הנה עוד אחד. האיבר הבא שאני ניגשת אליו יושב כאן. זה המקום, 2, 1. שורה שנייה, עמודה ראשונה. זהו, שורה שנייה, עמודה ראשונה. לזה אני ניגשת. שורה שנייה, עמודה ראשונה, תשע כפול אחד, סליחה, שמונה כפול אחד, ועוד תשע כפול אחד, ועוד שבע כפול אחד. מה מקבלים? עשרים וארבע. פעם אחרונה, מבטיחה. שמונה כפול שתיים, תשע כפול ארבע, שבע כפול שלוש, את כל זה מסכמים. שורה שנייה, עמודה שנייה, זה האיבר במקום השתיים שתיים. מה יוצא מכל החשבון הזה? שבעים ושלוש. אני מאמינה שכבר הבנו, ולכן אני רק כותבת לכם מה יוצא, 4 כפול 1, 6 כפול 1, 3 כפול 1, זה מגיע מכאן, ו-4, 2, 6, 4, 3, 3, מגיע משורה שלישית עם עמודה שנייה. מה הסיכום של כל המספרים האלה? 13 בראשון, 41 בשני. זהו, זה רק עניין של להתאמן והרבה מאוד קואורדינציה. זה כל מה שצריך בשביל לכפול מטריצות. תודה רבה לכם.